בוקר טוב ושבוע טוב לכל הנמצאים, לכל מי שהגיע לבית השם. ללמוד איתנו מסכת סנהדרין. כן, אנחנו בדף למד זין עמוד בית. היינו פה בעניין של אדם שרצח, אבל אין לנו עדים ברורים על הרצח, אלא מין הוכחות נסיבתיות, אבל בלי עדים ישירים על העניין. הוא רדף אחריו עם סכין וכולי. עכשיו, מה קורה כזה דבר בדיני ממונות? מה יהיה כזה דבר בדיני ממונות? נראה, למד זין עמוד ב' באמצע עמוד. מדייק את הגמרא, בדיני נפשות יש גמרות, ציבור? בדיני נפשות, עודו לא עמדינן, בדיני ממונות עמדינן. כמן כרבי אחא, דתני רבי אחא אומר, גמל האוכר בין הגמלים, ונמצא גמל הרוג בצידו, בידוע שזה הרגו. מה היה שם? יש איזה גמל אחד שמשתולל, נושך, אומר רש"י נושך, או בזמן שהוא מזדווג עם הנקבה, אז הוא גם כן משתולל. בקיצור, יש שם איזה גמל בעייתי, שרואים שהוא באמת מתפרע. חזרנו אחרי 10 דקות, תודה. והנה אנחנו רואים גמל אחד הרוג. הוא אומר שזה נקי, אתה אומר שזה נקי, הוא אומר שזה... תודה. עכשיו, זה די ברור שהגמל ההרוג, ממה הוא נהרג? מהגמל שהשתולל. אתה יודע שמישהו אחד פה השתולל. אחרי כמה דקות ראית גמל אחד הרוג, אז כמעט 100% שהוא נהרג בחמת זה שהשתולל לידו. אז מה הדין באמת? אז זה מחלוקת. לפי רבי אחא, אפשר לחייב את בעל הגמל המשתולל שישלם לבעל הגמל ההרוג, אף על פי שאף אחד לא ראה בפועל כיצד הוא הורג אותו. אבל כיוון שראינו דקה קודם שהוא משתולל, דקה אחר כך שהוא הרוג, אחד ועוד אחד שווה שתיים. טוב, עכשיו, אז יוצא ככה, שבעצם לגבי דיני נפשות, אנחנו לא יכולים להרוג את הרוצח על סמך, כמו שאמרתי, אינדיקציה, זה לא מספיק. למרות שראית אותו עם סכין לפני זה, ראית אותו עם סכין אחרי זה עם דם. בינתיים מישהו פה נהרג. נו, באמת, מה זה יכול להיות? אבל לא, סוף כל סוף אין פה עדות ישירה. לעומת זאת, בדיני ממונות משמע שכזה דבר מספיק. ולתעמיך, עד מפי עד, דקטני בדיני נפשות, עודו לא אמרינן, בדיני ממונות אמרינן? ואתנן, אם אמר הוא, אמר לי שאני חייב לו, איש פלוני אמר לי שהוא חייב לו, לא אמר כלום, עד שיאמר בפנינו, הודע לו שהוא חייב לו 200 זוז. אלמה, אף אגב דפסילי בדיני ממונות, אמרינן לו בדיני נפשות, אך נמי, אף אגב דפסילי בדיני ממונות, אמרינן לו בדיני נפשות. כלומר, אומרת הגמרא, זה לא ראיה שבאמת בדיני ממונות אנחנו כן אנחנו הולכים אחרי אומדנה. ומה ראיה? עד מפי עד. מה זה עד מפי עד? מישהו אמר לי, שמעתי מהעד. אני מעיד, שמה? שמישהו אמר ככה וככה. אז מה אומרים לו? תגיד להו שיבוא. כן? זה כמו שאחד בא לרב עם איזו שאלה לא כל כך נעימה. אז הוא בא לרב ואמר לו, חבר שלי שלח אותי לשאול ככה וככה. אז הרב אמר לו, הרב אמר לו, אבל חבר שלך יכל לבוא ולהגיד שאתה שלחת אותו. כן? למה הוא לא בא? קיצור, בסדר, מישהו שלח אותי לשאול שאלה, זה לא אני. טוב, הרב באמת לא, הרב יגיד לו, בסדר, תשאל. בכל אופן, עד מפי עד לא נאמן. כשאדם מביא עדות לבית דין, צריך שהעדות תבוא ישירות לבית הדין ולא דרך מתווכים ולא דרך עדים. וזה נכון גם בדיני נפשות וגם בדיני ממונות. טוב, עכשיו הזכרנו במשנה את הסיפור של קין והבל, הרצח הראשון בהיסטוריה, נכון? ביום הראשון של העולם כבר היה רצח. תראו מה זה. לא יאומן כי יסופר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמר רבי יהודה בריידא רבי חייא, יש לכם את זה? למד זין עמוד ב'. מקווה שיש מספיק גמרות.
אמר רבי דברי דרבי חייא, מלמד שעשה קין בהבל אחיו חבורות חבורות, פציעות פציעות, שלא היה יודע מהיכן נשמה יוצאת עד שהגיע לצווארו. כלומר, הוא חשב, אולי אם חותכים את הרגל, אז הנשמה יוצאת. אולי אם חותכים את היד, הוא לא הבין מה יש בצוואר המיוחד. עד שהגיע לצווארו. הגמרא אומרת ביבמות, אם זה למטה מהרקובה או למעלה מהרקובה. לגבי עגונות, תלוי איפה נחתך. נחתך למטה או נחתך למעלה? מה? כן, למטה מהרקובה, למעלה מהרקובה. אבל גם מבחינה רפואית פשוטה, אם נחתך משהו רציני ולא קיבל טיפול, אז דימום, זה אי אפשר לחיות עם זה. אי אפשר, זה לא מצד הרגל, מצד האדם שיוצא וזה. שמשמור, טוב, לא יודע מה בדיוק הגמרא באה להגיד בסיפור הזה, שקין לא ידע מאיפה יוצאת הנשמה, ניסה מפה, ניסה משם, עד שהגיע לצווארו. לא יודע מה באמת המסר פה של המשפט הזה, לא יודע. אמר רבי דברי דרבי חייא, מיום שפתחה הארץ את פיה וקיבלתו לדמו של הבל, שוב לא פתחה, שנאמר, מכנף הארץ, זמירות שמענו, צבי לצדיק, מכנף הארץ ולא מפי הארץ. איך כתוב שמה? ארורה האדמה, בעבוריך, אשר פצתה את פיה לקחת את דמי אחיך. כלומר, אנחנו מתייחסים לאדמה כאיזשהו, כאילו זה מישהו, והאדמה הזאת פתחה את הפה לקבל את הדם, אז גמרנו. יותר, היא לא אמרה זמירות, אלא רק מהכנף, לא מהפה. מה? היא לא אמרה שירה. כן, זה דבר לא טוב. זה שהיא פתחה את פיה, זה דבר לא טוב. כן. כיסוי אדם זה אומר לחסות את זה, אבל לא לבלוע אותו. לבלוע אותו כלא היה. טוב, כמובן שהדברים פה צריכים להסביר אותם. מה הכוונה? מי שיכול להסביר לי, מה רוצים מהאדמה? איזה אדמה? אדמה יש לה בחירה? מה? אז צריך למלאך. תראה תוספות. מיום שפתחה האדמה את פיה, כל דמים נבלעים בארץ, אלא שרישומם ניכר. ושל הבן אין רישומם ניכר כלל. אז אני רוצה להציע איזשהו הסבר, קצת יותר לקרב את זה לשכל. מה הסיפור פה עם האדמה, והאדמה אומרת סבירות, מה הסיפור פה? אז לכאורה הכוונה ככה, שכשהיה את הרצח הראשון בהיסטוריה, היה אמור להיות שהעולם מתהפך. מה שנקרא, איך השמש זורחת עוד פעם. כן? זה כמו שיש מצבים כמו בשואה, וזה אנשים לא הבינו, איך ממשיך העולם לחיות? איך הגשם ממשיך לרדת? איך זה יכול להיות? איך העולם לא... איך כתוב שמה? איך המלאכים אומרים, ריבונו של עולם, מה קורה פה? ומה השם אמר להם? עוד מילה אחת, מה אני אעשה? אני אהפוך את העולם, נחזיר אותו לתוהו ובוהו. כי זה מה שהם אמרו, הם אמרו ריבונו של עולם, אי אפשר ככה. זה לא... לא יכול להיות שהמציאות עוברת על זה בשתיקה. וזה מה שנאמר פה. כאשר הרצח הזה בהיסטוריה, הרצח המיותר הזה של קין והבל, והאדמה, מה שנקרא, האדמה הכוונה העולם הזה. העולם הזה ממשיך להתנהל. עולם כמנהגו נוהג. הדשא ממשיך לגדול. הדבורים ממשיכים את המחזור שלהם. הפרפרים, והשמש, והכוכבים, והגשם, והאביב, והסתיו, והחורף. הכל מפתירים כדי שתקד. ריבונו של עולם, איך זה יכול להיות? נרצח פה בן אדם. תזמינו. תזמינו. אחד, שתיים, שתיים, אחד. הצלה. אחד, שתיים, שתיים, אחד. אחד, שתיים, שתיים, אחד. אחד, שתיים, שתיים, אחד. לא, תעזור, בסדר, יבוא, אל תהיה. נרים לו רגליים. בסדר, הוא עם הכרה, הוא לא הכרה. בלי מים, לא לתת לו מים, רק להרים רגליים. יכול להיות שזה נפילת סוכר או משהו. הזמנת הצלה?
אני חושב את הרגליים, לא, פשוט להרים אותו, אני לא צריך לקפל. תשים את זה על הכיסא. אולי לשים לו משהו מתחת לראש, יש איזה צעיף או משהו? לשים לו משהו מתחת לראש, שלא יחב לו. הוא עם הכרה, זה חשוב, חשוב להדגיש, הוא בהכרה. לא, אל תיתן לו, אל תיתן לו. חכה, חכה. תגיעו אנשי הצלה, יתנו לו. רוצה לשתות? רגע, אז צריך לייצב אותו. חכה, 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 מאמן תחכה קצת. יש לך סכרת? יש לך סכרת? סכרת, יש לך? לא. לא, אין לו סכרת. בסדר, יבוא. בסדר, בסדר, הכל יהיה בסדר. הרגיע. תן לו, תן לו לנוח, יהיה בסדר. כן. בקרה, בקרה הוא נושם, יהיה בסדר. הכל בסדר. כן, כן, שיגיע דם למוח. טוב, אנחנו בינתיים נמשיך. בסדר, תשב לידו, שיהיה... איפה אתה? שלום, בן, איך קוראים למשפט? בן מרים. בן מרים, שלום. כן, בזכות הדברי תורה, הכל יהיה בסדר, תרגיש טוב. אז אנחנו... התחלנו להגיד ככה, שבעצם כאשר היה את העניין הזה של קין והבל, מצוין, כאשר היה את הסיפור של קין והבל, זה לא מצב חירום, בסדר, הוא בסדר, כן, אבל צריכים שיבואו ויסתכלו, שיסתכלו, שיסתכלו. אז איך האדמה ממשיכה, כמו שאמרנו, איך הארץ ממשיכה, איך זה קורה? וזה בעצם מראה שהארץ יש הסתר פנים. כלומר, אם כאשר קורה רצח של קין והבל והאדמה, והארץ ממשיכה, כמו שאמרנו, עונות השנה ממשיכות, הכל קורה, הכל ממשיך. אז זה אומר שהעולם נברא בצורה כזאת שהאדמה, שהארץ, שהעולם הזה, שהתחתונים, יש בהם הסתר פנים. ויכול להיות רצח והמציאות תמשיך. אם ככה, אז גם שירה לא יכולה לעלות מהעולם, זה מה שהגמרא אומרת. לא יכולה לבוא שירה מהפה של הארץ. רק בצורה צדדית, מהכנף. כי הפה של הארץ לא יכול לשיר, אגב תיתן לו לשתות כשהוא שוכב. אני לא יודע אם זה כדאי, כדאי שהוא יישב? חכה, חכה, שישקף, שישקף, תן לו לשקף, טוב, שישתה טיפה. שישכב עוד קצת, כן. לאט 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 לאט, שלא יקבל מכה בראש. לא, לא. פה. הוא בהכרה, רק התעלפות קטנה. הוא פתאום נפל. מה? לא, הוא התעלף, הוא התעלף. כן, אבל מתקן מהמרתי, לא. קיבל מכה בראש? לא. נשכב או שהוא קיבל מכה? מה נשמע?
טוב, אנחנו נמשיך. אז עוד פעם, אז כאשר האדמה מפתירה כדי שתקד, וכשקורה הדבר הבלתי מתקבל על הדעת הזה של קין והבל, והאדמה ממשיכה, אז אנחנו מבינים שהאדמה לא בנויה, לא בנויה להארת פנים, אלא להסתר פנים, ולכן גם השירה לא יכולה לבוא מתוך הפה של הארץ. כן, אבל עוד פעם, היא פתחה את פיה לדבר רע. כאילו, פה הגמרא אומרת שיותר האדמה לא פתחה את פיה להגיד שירה. טוב, אנחנו ממשיכים, בוא נמשיך. הגמרא שאלת השאלה שלך, הגמרא אומרת, הרי פתחה את פיה לקורח, והתשובה מה שאמרתי לך, לרעה פתחה, לטובה לא פתחה. נכון שקורח זה היה דבר שצריך לעשות לבלוע אותו, אבל בסופו של דבר זה היה פורנות. האדמה פתחה את פיה ובלה את קורח, אז זה לא דבר טוב. כלומר, כמו שאמרתי עוד פעם, מאז שהאדמה בלעה את הדם של הבל, בעצם נקבע פה מציאות בעולם, שפה המקום של התחתונים, המקום של העולם, לא משקף את האמת. יכול להיות מצב בלתי נסבל, לא מתקבל על הדעת, ועדיין המציאות תהיה קיימת. זה ההסתר פנים שהקדוש ברוך הוא ברא. כלומר, מה שקורה שמה לא קורה פה. שמה זה לא יכול להיות, בשמיים לא יכול לקרות כזה דבר, אבל בארץ כן יכול לקרות כזה דבר. כמו שאמרנו, כן. הלאה. ואמר רבי יהודה בר ידע רבי חייא, גלות מכפרת עוון, גלות מכפרת עוון מחצה, הגלות מכפרת חצי. מעיקר הכתיב, הייתי נע ונד, ולבסוף כתיב, וישב בארץ נוד. הרי בהתחלה קין היה אמור לקבל עונש מאוד חמור. נכון? אחר כך כתוב שהוא גלה, ויש בארץ נוד. לא כתוב בארץ נוע ונוד. בהתחלה כתוב נע ונד. מה ההבדל בין נע ונד? מה ההבדל בין נע ונד? נע זה במקום למקום. נד זה גם כשהוא במקום אחד הוא לא רגוע. זאת אומרת, הוא גם זז ממקום למקום, וגם במקום הזה הוא כל הזמן באיזשהו חוסר רוגע. אתם יודעים, יש הסבר מאוד יפה ברמב"ן. הרמב"ן אומר, כתוב שמה, שקין והיא בונה עיר, ויקרא את שמה כשם בנו חנוך, והיא בונה עיר. שואל הרמב"ן, מה זה הלשון הזאת, והיא בונה עיר? איזה מין לשון מוזרה? והיא בונה עיר, ויבנה עיר. אומר הרמב"ן, יש ערים שבונים אותם במשך עשרות שנים. אתה בונה פה, נהרס שמה. אתה בונה שמה, נהרס פה. כל הזמן בבנייה. כלומר, הכללה שלטה במעשה ידיו, ופשוט כל החיים הוא בנה את העיר. הוא כל הזמן בונה. בונה. הוא לא גמר עם זה. זה לא סימן טוב, אומר הרמב"ן. והיא בונה עיר. הוא בונה את העיר כל החיים. להבדיל, כתוב בונה ירושלים. מה זה בונה ירושלים? לא יבנה ירושלים, בונה עכשיו. כשברוך הוא בונה את ירושלים כל הזמן. כי זה באמת תהליך מאוד איטי. אבל כשבונים עיר, לא אמור להיות עשרות שנים בונים עיר. בונים עיר, שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. זהו, ואז העיר על בנויה. אבל קין, אומר הרמב"ן, שלטה הכללה במעשה ידיו, ולכן לכל אורך הדרך זה היה מצב מתמשך, היה מצב מתמשך של בנייה. טוב. זה לא נגמר. טוב, שם יש כאלה שדואגים שזה יהיה כל הזמן, שזה ימשיך כל הזמן. כן. אמר רב יהודה, גלות מכפרת שלושה דברים. אתם יודעים, גלות זה גם, אנחנו מתקרבים לסוכות. סוכות זה גם איזשהו סוג של גלות. כתוב שזה מכפר, הגלות מכפרת. גלות מכפרת שלושה דברים, שנאמר, היושב בעיר הזאת ימות בחרב וברעב ובדבר, והיוצא ונפל אל הכסדים הצרים עליכם, יחיה והייתה לו נפשו לשלל. אז מה אתה רואה? שמי שנמצא בעיר מקבל שלוש פורנויות.
חרב, רעב ודבר. אבל מי שיוצא, שזה גלות, יוצא אל הכסדין, ינצל. אז מה אתה רואה? שגלות, יש לה כפרה כמו שלושה דברים. רבי יוחנן אמר, גלות מחפרת על הכל, שנאמר, כתבו את האיש הזה, ערירי, גבר לא יצלח בימיו, כי לא יצלח מזרו איש יושב על כיסא דוד ומושל עוד ביהודה. ובתר דגלקטיב, ובני יוחניה, אסיר, שאלתיאל, בנו, אסיר, כן. כלומר, אז מה אתה רואה? זה הולך על יוחניה המלך יהודה. הצעיף שלך. יישר כוח, יישר כוח. תמיד תבוא לדברים טובים. על מה מדברים פה? על יחוניה מלך יהודה, כן? יחוניה מלך יהודה ובני יחוניה אסיר שאלתיאל בנו. מה זה אסיר? שיברתו אמו בבית האסורים. שאלתיאל ששתלו אל שלא כדרך הנשתלים. גמירה שאין האישה מתעברת מעומד, והיא התעברה מעומד. אנחנו מדברים על יחוניה. יחוניה הוליד בן בבית האסורים שלא כדרך העולם. אין האישה מתעברת מעומד והיא התעברה מעומד. הסבירה שהיא שבית האסורים זה מקום צר, לא כמו היום, שבית האסורים זה בית מלון. פעם בית האסורים זה חדר, זה צינוק. זה כמו צינוק. היום זה בית מלון. כן, היום אנשים מחכים בתור כדי להיכנס לבית מלון הזה. אז לא היה מקום, לא היה מקום אלא לעמידה. קבל חמישה כוכבים, כן? משכורת מסודרת, משכורת מסודרת. יוצא דוקטור, נכנס מחבל, יוצא דוקטור. שאלתיאל שנשאל על הלתו. כן, הייתה שבועה שלא יהיה לו בן, ובסוף כן היה לו בן. עזר בבל שנזרע בבבל, ומה שמו? נחמיה בן חחליה שמו. יהודה וחזקיה, כן, אנחנו מספרים עכשיו דף למתחת עמוד א', טוב. יהודה וחזקיה בני רבחיה, אבו יתווה בסעודתה, כמרבי ולא אבו כאמרי ולא מידי. הם לא אמרו כלום.
אמר לו, אג ברוחם רע דרדקה, כי איכי דלאם רו מילטה. טוב, אנחנו עכשיו מודיעים על חזרה לשגרה, בעזרת השם, לרפואה שלמה, ליהודי היקר. זה שזה קרה לו בתוך בית מדרש, בטוח שזה יהיה לזכותו, שיהיה בריא, בריא לגמרי. כן, מגיע לפה בן אדם בן 80, זה באמת ראוי לכל הערכה. אדם מבוגר מגיע לפה ככה. כן, יפה. בקיצור, אז הסיפור הולך ככה. היו שני חכמים, יהודה וחזקיה בני רבי חייא. אתם יודעים שרבי חייא היו לו תאומים. הגמרא מספרת, היו לו תאומים. פזי ותאבי, היה זוג תאומות וזוג תאומים. ולכן אשתו לא רצתה להביא ילדים. הגמרא מספרת בדף היומי שלשום. היא לא רצתה להביא ילדים, קראו לה יהודית. אשתו של רבי חייא קראו לה יהודית. וכיוון שההריונות שלה היו קשים, הריונות ולידות קשים תאומים. ללדת תאומים זה לא פשוט. ודאי בזמנם, כן? והיא החליטה שהיא לא רוצה ילדים, אז היא ניסתה לאסור את עצמה על בעלה, סיפור שלם. הגמרא מספרת שהיא גם לקחה, היא שתתה כוס של עיקרים, היא רצתה להפך להיות עקרה, בכל אופן סיפור שלם עם מה קרה שם בתוך הבית עם רבי חייא ואשתו. אבל בכל אופן היו לו תאומים, והתאומים האלה קראו לו יהודה וחזקיה. והם ישבו אצל רבי, רבי יהודה הנשיא, בסעודה, ולא פתחו את הפה. עכשיו רבי רוצה שידברו דברי תורה, שמה הזמינו אותם? שישתקו כמו דגים? תגידו משהו. אבל הם לא אמרו כלום. אז מה הוא אמר? הוא אמר לשר המשקים, לך תשקיע אותם קצת יין, קצת יותר יין. נכנס יין, יצא סוד. התחילו לדבר. כן, אני מכיר איזה אחד שתקן גדול מאוד. כשהוא שותה, וואו, הוא לא מפסיק לדבר לשנייה. הוא עומד על כיסאו, דורש נאומים. איפה זה ביום יום? שתקן, לא פותח את הפה. רק שתה כמה כוסות, גמרנו, הותרה הרצועה. אז לא, מישהו אמר שהכוונה שאנשים כאלה הם באמת לא שתקנים, הם באמת דברנים. יש איזו סיבה חיצונית שגורמת להם לשתוק. אז הוא נתן להם, אג ברוחם רע דרדקה, תגבירו את היין, תתנו הרבה יין, כי איכי דלאמרו מילטא, שיגידו את הפה. וככה באמת קרה, שפכו להם, נתנו להם עוד יין, ואז מה? ואז הם פתחו את הפה, מה הם אמרו? כיוון דאיבסום, כיוון שהם התבשמו, פתחו ואמרו, אין בן דוד בא, עד שיכלו שני בתי אבות מישראל, ואלו הן ראש גולה שבבבל, ונשיא שבארץ ישראל, שנאמר, והיה למקדש ולאבן נגף ולצור מכשול לשני בתי ישראל. עכשיו, לא נעים, הם יושבים אצל מי הם יושבים בסעודה? אצל נשיא ישראל. רבי יהודה הנשיא, שהוא היה נשיא, כן. והם אומרים, רבי, אתה רוצה לשמוע דבר תורה? תשמע. משיח לא מגיע עד שאתה מפנה את הזירה. עד שיכנו שני בתי אבות מישראל, ראש גולה שבבבל ונשיא שבארץ ישראל. אבל שאמרו להם לדבר. כן, הוא מתחרט שהביא להם יין. אמר להם, בניי, קוצים אתם מטילים לי בעיניי. זה לא יפה. ככה, להגיד לי ככה בפרצוף, שאני מעכב את הגאולה, כאילו, אני מעכב את המשיח. אמר לו רב חייא, רבי, אל ירא בעיניך. יין ניתן ב-70 אותיות, וסוד ניתן ב-70 אותיות. נכנס יין, יצא סוד. מה זה 70 אותיות? גימטריה. מה הגימטריה של יין? 70. וסוד, זה גם 70. נכנס יין, יצא סוד. מה? מפה, ממש ככה. מפה. נכנס יין, יצא סוד. אז מה התשובה? לא הבנתי. אז מה זה עונה על השאלה? מה? הוא כאילו אומר לו, אל תכעס עליהם שהם אומרים כאלה דברים. באמת, זה לא טקטי להגיד את זה. אז הם לא היו אומרים את זה אם הם לא היו שותים יין. אם בן אדם סתם שלא שתה יין, בא ואומר לבעל הבית, הרב בעל הבית, אתה מעכב את המשיח. זה לא, ככה לא מדברים.
אבל אם נכנס יין, אז זה בסדר. כן, זה בסדר שיצא סוד. טוב, כמובן שיש פה באמת סוד. זה באמת סוד. המערש"א פה מסביר מאוד יפה שזה באמת הולך ככה. יש, הרי עם ישראל נמשל ללבנה, נכון? שהלבנה יש לה את המחזור החודשי, בראש חודש היא בעצם במולד היא לא קיימת, היא נעלמת, ואז היא מתחילה לגדול, לגדול יותר ויותר, עד שהיא מגיעה לשיא השלמתה באמצעית החודש. ומי אמצעית החודש, מה קורה לה? מה קורה מאמצעית החודש? מתחילה ירידה. כלומר, עולה, מגיע לשיא ויורד. עכשיו, מלכות בית דוד זה כמו הלבנה. ועכשיו, אחרי שהיו מזרו 15 מלכים, נחסר המלכות בימי צדקיה, ולא נשאר לו רק ממשלה קצת. שימו לב, מי היה המלך ה-15 בזמן דוד? צדקיהו. טוב, צריך לעשות את החשבון. כן? אתם זוכרים בעל פה את כל המלכים? בבית ספר בחנו אותנו, על זה נראה לי. כן? נתחיל, אנחנו לא נגיע לסוף, אבל כן, יש לנו דוד, אחרי זה שלמה, אחרי זה רחבעם, אחרי זה אביה, ועוד כמה אחר כך. אבל אם תספור את כל המלכים של מלכי יהודה, אתה תגיע ל-15 עד צדקיהו. וצדקיהו כמובן הוא המלך שהיה בזמן החורבן. עכשיו, רגע, תגידו לי, כשהירח מגיע לאמצע החודש והוא מתחיל לרדת, האם הוא מיד נעלם? לא, הוא לא מיד נעלם. יש עדיין ירח, רק הוא מתחסר והולך. אומר המערש"א, מהדור ה-15 שצדקיהו מתחיל להיות ריש גלותא, מתחיל להיות משהו אחר, לא מלך, אבל עדיין יש משהו דומה למלך שזה נקרא ריש גלותא, וזה בעצם הלבנה בחצי החודש השני. הלבנה בחצי החודש השני זה עניין של הריש גלותא, נכון? לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו, אלו ראשי גלויות שבבבל. שזה היה מלכות חלקית, מלכות חלקית, איזושהי ממשלה. וזה מה שאמרו בני רב חייא. הם אמרו פשוט מאוד, אתה רוצה לדעת מתי הירח יתמלא עוד פעם? כאשר הסתיים המלכות והממשלה של הנשיאים ושל ראשי גלותה. שהרי, כמו שאמרנו, חצי חודש, תתוו ימים, זה המלכות. תתוו אחרונים, זה ריש גלותא והנשיא. כשזה יסתיים, אז יתחיל מחזור חדש. ומה זה המחזור החדש? זה כבר משיח בית דוד. אז הם אמרו, אנחנו צריכים לסיים את המחזור הקודם כדי להתחיל את המחזור החדש. זה מה שאומר, כן. עכשיו, אנחנו יודעים, מסכת ראש השנה גם כן. דוד מלך ישראל חי וקיים, זה היה הסימן שהיו נותנים למולד. דוד מלך ישראל חי וקיים. אנחנו אומרים את זה בברכת, אתם אומרים את זה בברכת לבנה? ספרדים אומרים דוד מלך ישראל? כולם אומרים, ברוך השם. אז כולם אומרים. דוד מלך ישראל חי וקיים, מה הקשר? שלוש פעמים, מה הקשר? איך זה קשור לברכת לבנה? מה זה קשור? התשובה, במסכת ראש השנה כבר כתוב שזה קשור. כיוון שהייתה תקופה שהיה אסור להגיד, היה גזירת המלכות על קידוש לבנה, על הקידוש החודש, והם היו, היה להם קוד. הקוד היה דוד מלך ישראל חי וקיים. כי כמו שאמרנו, מלכות בית דוד היא דינמית. יש עליות וירידות. כמו שהלבנה יש עליות וירידות. אצל הגויים זה כמו שמש. השמש עולה, ובשיא כוחה, במשך כל היום, רואים אותה בשלמות, עד שבסוף היא נעלמת וזהו. יש איזשהו תור הזהב, לכל אומה יש לה את תור הזהב שלה, והיא נהיית אימפריה, שולטת על העולם, עד שפתאום זה נגמר. וכשזה נגמר, זה נגמר. סופית, כן? אף אחד לא חושב שספרד הולכת להיות יום אחד מעצמה, אף אחד לא חושב. וגם לא הולנד, וגם לא אפילו אנגליה, שזה היו פעם מעצמות על. כיוון שכל אומה, יוון, מישהו חושב היום שיוון, חוץ מתיירות קצת, מה יש להם? כלום. ופעם זה היה, רק להגיד את השם הזה, זה היה מטיל אימה ופחד על כל העולם. וכולי. איטליה, מה זה איטליה היום? מרצפות, קצת, דברים כאלה. מה? כן, מה? תיירות. ופיצה. מה זה? רומא, זה מה זה רומא? יד ברזל שלט בכל העולם. איפה זה? נעלם כלום, איננו.
אז זה מה שקורה אצל אומות העולם, יש את השמש ועד שזה שוקח ונעלם. אצל עם ישראל, שהם עתידים מתחדש כמותה. יש, נכון, יש ירידה, אבל זה מחזוריות. במשך כל ההיסטוריה של עם ישראל, יש מחזוריות, עליות וירידות, עליות וירידות. זה לא, העלייה היא לא עלייה ככה, והירידה היא לא ירידה, זה עולה ויורד. לכן, דוד מלך ישראל חי וקיים, את זה אנחנו שואבים, את העידוד הזה, מה שנקרא, אנחנו שואבים את העידוד הזה מאיפה? בקידוש החודש. כשאנחנו באים בחודש החדש, ועושים ברכת הלבנה, אנחנו אומרים, רגע, וואו, איזה יופי, הלבנה נולדה מחדש. אבל בחודש שעבר היא הלכה ונעלמה, הלכה ונעלמה, הלכה ונעלמה. איך פתאום זה צמח עוד פעם? אז מה אנחנו מבינים? נכון, חודש שעבר הלבנה ירדה, וחודש הבא היא עולה עוד פעם. אם ככה, זה מחזק אותנו גם כן, בדוד מלך ישראל חי וקיים, הוא לא הלך לשום מקום. עכשיו אנחנו בתקופה של ירידה, תקופה של עלייה, תקופה של ירידה, זה מה שהסמל שיש לנו מברכת הלבנה, לנושא הזה של לנושא של מלכות בית דוד. מלכות בית דוד. נכנס יין, יצא סוד. אספר לכם סיפור יפה ששמעתי לפני כמה ימים. סיפור חבדי יפה, שקשור לשתיית יין, קשור גם לענייני דיומה. מעשה שהיה ככה היה בתקופת הבעל התניא. הבעל התניא עכשיו זה היום הולדת שלו באחד הימים האלה, אולי היום, אני לא זוכר. הייתה לו קהילה, תלמידים מאוד מאוד חשובים, עובדים גדולים. בעל התניא, האדמו"ר הזקן, מגדולי ישראל שבכל הדורות. מה? י"ח זה היום הולדת שלו? נכון, הבעל שם טוב הוא באותו יום. בכל אופן, אז בעיירה שלו הייתה לו קבוצת תלמידים, ואחד מחשובי התלמידים קראו לו נגיד רב זרח. ורב זרח הזה, כמו שאמרתי, הוא היה אחד מהיושבים ראשונה בחסידות, אדם בר דעת גדול, תמיד חכם, עובד השם, והיה לו הובי, היה לו הובי אחד שקראו לזה פדיון שבויים. פדיון שבויים. היה לו מצווה, המצווה הזאת הוא מאוד מאוד הקפיד בה והידר בה, כל פעם ששמעו על איזה יהודי שהיה צריך לפדות אותו, הוא היה הולך ואוסף ודואג לפדות את היהודי הזה מידי השבי, מידי הבית סוהר. ואתם יודעים, שם ברוסיה, מה היהודים התפרנסו? היה מושקה, כולם מכירים את מושקה. מושקה המוזג שהיה חוכר את בית המזיגה, חוכר את בית המרזח מהפריץ. הפריץ רצה דבר אחד, מה? לא לעשות כלום. לא לנהל שום דבר. לעשות משתאות ועוללות וזהו, זה היה החיים של הפריצים. אבל צריך למישהו שינהל את העניינים, אז מושקה ינהל את העניינים. הוא ישלה את דמי חכירה ויקבל כמה פרוטות שהשיקורים נותנים כשהם נותנים. זה מה שהלך שם. באמת, לא פשוט להיות חוכר בבית מזיגה, כי כמו שאמרתי, תחשוב, מגיע לך מישהו ובלגן ומתחיל לשבור אותה. זה לא פשוט לנהל בית מזיגה. כן, אמר לי יהודי ברוסיה, אמר לי שהיה תופעה שם ברוסיה שהפועלים באים לקבל מזכורת, שם זה מזכורת, אתה מקבל ביד את השטרות. ותכף ומיד היו לוקחים את הכסף, הפועלים הפשוטים, תכף היו לוקחים את הכסף לשתות. הוא אומר, והיה ליד המפעל, היכן שהיו מחלקים את המשכורות, בעשירי לחודש, עמדו המוני נשים. עמדו נשים וחיכו. שכשהבעל יגיע עם הכסף, הם מיד יחטפו לו את הכסף, לפחות חלק מהכסף, כדי להביא הביתה לקנות אוכל לילדים. שם מכות. אם הוא מושך, ואם הוא אומר, תני לי את הכסף, אני עבדתי את זה, אני רוצה לקנות משקה, וודקה. הוא אומר, מה זאת אומרת? קודם כל תביא בעל הבית. זה מה שהיה שם. אז מושקה הזה לא הצליח לשלם את דמי החכירות, והפריץ זרק אותו לבור. כן, כמו בספרונים של אתם זוכרים, ספרונים האלה. כן. וערב יום כיפור, מגיעה השמועה שמושקה בעיירה הסמוכה נזרק לבור, עד שהוא לא משלם, לא מקבל את ה... הוא לא יצא מהבור, עד שהוא לא משלם. ואין לו מאיפה לשלם, ואשתו והילדים בבית בוכים. מה הם יעשו? הפריץ לא מעניין אותו שום דבר. שמע מזה אותו רב זרח, הוא החליט שהוא הולך ואוסף כסף. פדיון שבויים. לקח קופה, התחיל להסתובב, ערב יום כיפור, כולם עסוקים, כפרות, אכילה, הכנה, מקווה, כל מה שהיה יום כיפור.
והוא מסתובב עם הקופה, נו יהודים, תנו קצת כסף, פדיון שבויים, פדיון שבויים, פדיון שבויים. סיבובים שלמים הוא עושה, הוא נשק הרבה מזוזות, דפק בהרבה דלתות, לא מתקרב בכלל לסכום שצריך, לא מתקרב. מה עושים? מה עושים? מה, הוא יישאר שם עכשיו בחגים, יום כיפור, מה? ואז הוא ניסה לחשוב אם הוא באמת ביקש מכולם, ואז הוא נזכר שיש בקצה העיירה איזה בית מרזח, שיש שם מבלי עולם, יושבים שם, וביניהם יש כמה יהודים. הוא אומר, מהם עוד לא ביקשתי. צד אחד, מה, איפה, מה, הם ייתנו לי משהו? ירקים ופחזים, יושבים, ערב יום כיפור, יושבים שם בבית המרזח. מה, בכל אופן ננסה. הלך לאותו בית מרזח שבקצה העיירה, נכנס פנימה, אומרים, וואו, רב זרח, מה אתה עושה פה? הוא מגיע עם כל הדרת פנים, מה אתה עושה פה, רב זרח? חשבנו שאתה לא מתאים למקומות האלה. הוא אומר, רבותיי, יהודים, אני באתי לכם, לזכות אתכם מצווה ביום יום כיפור, אני אוסף כסף, יש יהודי אחד שזרקו אותו לבור וצריך לפדות אותו. בכל אופן, ערב יום כיפור, תיתנו לו עם משהו. טוב, היהודים שבא חצי זה, הציעו כמה פרוטות. ואז קם אחד ואמר, אתה יודע מה? אפשר לעשות איתך עסקה? הוא אמר, מה? מה תקשיב, תשב פה, אנחנו נמלא לך כוסות וודקה, על כל כוס שאתה תשתה, אתה מקבל סכום יפה. אין בעיה. תתחיל לחשוב, מה, ערב יום כיפור? מה, איך עכשיו לשתות וודקה? צד שני, מושכי מחכה בבור, אשתו וילדים מחכים בבית, מה קורה? מה נעשה? הוא אמר, לא, אני הולך איתכם. זה התקווה היחידה שלי להשיג את הכסף. אז הוא התיישב, והם התחילים למזוג לו וודקה. והוא שותה, על הכוס הראשונה הוא כבר, הראש שלו מתחיל להסתובב. שתה כוס אחת, 100 רובל לידו. להמשיך? שואלים אותו, תמשיכו. עוד כוס וודקה. והוא שותה, בקושי מצליח לשתות, עוד שטר של 100 רובל. והוא ככה שותה עוד כוס, ועוד כוס, ועוד כוס, והוא כבר בכלל לא מבין איפה הוא נמצא. קירות זזים, הוא מתחיל לרקוד, הוא מתחיל להשתולל, והם מבסוטים. כן, אם זה היה היום הייתי אומר, והם התחילו לצלם אותו וזה. עבר חצי שעה, שעה, והוא שותה כוס ועוד כוס, והסכום הגיע ליעד שלו. הוא יוצא משם, מתנדנד, הוא לא יודע איפה הוא נמצא, איזה יום היום, דבר אחד הוא יודע. צריך ללכת לפריץ ולשלם. הוא רץ לעיירה סמוכה, בדרך לא דרך, הגיע לשם, כולו מתנדנד, בא לפריץ, אמר לו, הבאתי את הכסף, תשחרר אותו. בסדר? שחרר את הפריץ, שחרר את מושקה. השמש כבר התקרבה, השקיעה, הוא רץ הביתה, כולו מתנדנד, והספיק לאכול משהו טיפה, כולם כבר בדרך לבית כנסת, עם קיטלים וטליתות, כל העיירה בדרך לבית כנסת, והוא בכלל לבוש בבגדי אוכל, רץ הביתה, הספיק להכניס משהו לפה, התלבש והלך לבית כנסת. הגיע לבית כנסת, כולם כבר באמצע כל נדרי, בחיות, איזה רגעים גדולים, והוא ככה מתנדנת כולו, נכנס, לא הספיק להיכנס, נפל בכניסה, במסדרון, ונרדם. ונחירות בקולי קולות, בקיצור, יצאו אנשים, הסתכלו, רב זרח, אחד מהחשובים, התלמידי חכמים, שוכב לו בכניסה ביום כיפור, בליל יום כיפור, מה זה הדבר הזה? לא הבינו מה קרה. הוא ממשיך לשכב שם, תפילה ממשיכה, בסוף התפילה פתאום הוא מתעורר, קם, רץ לתוך הבית כנסת, ניגש לארון קודש, פותח את הארון קודש, ומתחיל להגיד, כמו שעושים בשמחת תורה, אתה הורית לדעת, כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. זה מה שעושים בתחילת ההקפות בשמחת תורה. כולם מתפרצים לצחוק. הוא חושב שהוא נמצא בשמחת תורה, איפה הוא, מה? כולו מדיף ריח של אלכוהול. קיצור, איזה בושות. זה מה שיש לו לעשות בערב יום כיפור, להשתקר. הוא מתחיל להגיד, אתה הוריסו. ואז עברה... ואז הבינו, הרבה, אבל ידע מה, הרבה, הבעל התניא, ידע מה הסיבה. שהוא עשה פדיון שבויים והסיפור הזה. כולם חיכו לשמוע מה הרבה יגיד, ואז הרבה אמר ככה, תשמעו רבותיי. 40 יום של אלול מתחילים עם עבודה גדולה. כל חודש אלול, סליחות.
ערב ראש השנה, ראש השנה, שופר, סימנים, יומיים של תפילות עצומות, אחר כך עשרת ימי תשובה, יום כיפור, צומות, סוכה, ארבעת המינים, השנה רבה, חיתום הדין, הכל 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 תהליך שלם שנדבך על גבי נדבך, קומה על קומה של עבודה, של התעלות, כדי להגיע לרגע הזה, בסמלי שמחת תורה, שפותחים את ארון קודש ואומרים, אתה הורית לדעת, כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. זה הכל בשביל להגיע להכרה הזאת, כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. בשביל להגיע לזה צריך 40 יום של עבודה. אבל אותו יהודי שמסר את הנפש שלו בערב יום כיפור, ושתה וודקה בלי סוף בשביל להציל את מושקה מהבור, הוא הגיע כבר עכשיו לאתה הורית לדעת. הוא עקף אותנו, הוא עקף אותנו. מימין הוא עקף אותנו. אנחנו עוד נצטרך עבודה גדולה בשביל להגיע לאתה הורית על הדעת. אתם חושבים שסתם הוא פתח את ארון קודש ואמר אתה הורית על הדעת? הוא עשה את זה בגלל שהוא באמת אוחז שם. המצווה שהוא קיים במסירות נפש, היא העלתה אותו והקפיצה אותו לשם, בלי להצטרך את כל הדרך. כך אמר הבעל התניא על אותו תלמיד שלו, שהסכים לעשות משהו מאוד מאוד לא נעים, בשביל להציל את חברו מידי השבי. זה נכנס יין יצא לעשות. לפעמים אדם שותה יין ומשתכר, וכולו זה עלייה ומשהו עצום. אמר רב חיסדא אמר מרוקווה, ואמרי לה, סיפור חסידי מאוד יפה, מאוד אופייני. אמר רב חיסדא אמר מרוקווה, ואמרי לה, אמר רב חיסדא, דרש מרי באמר, מהי דכתיבה, ישקוד השם על הרעה ויביאה עלינו, כי צדיק השם אלוקינו. השם מיהר עם הפורנות של חורבן בית ראשון. הוא מיהר. למה? כי הוא צדיק. שואלת הגמרא, מה זאת אומרת? בגלל שהוא צדיק, מה זה צדיק? צדיק הכוונה, הוא עשה איתנו צדקה. מה, בגלל שהוא צדיק לכן הוא עשה את הפורענות מוקדם? לכאורה אדרבה, אם הוא צדיק, שיחכה עם הפורענות. אלא אומרת הגמרא, אין, צדקה עשה עם הקדוש ברוך הוא עם ישראל, שהקדים גלות צדקיהו, ועוד גלות יחוניה קיימת, דכתיב בגלות יחוניה, החרש והמסגר אלף חרש. כלומר, אנחנו יודעים, זה צריכים לזכור את זה מבחינת ההבנה ההיסטורית של מה שקרה. חורבן בית ראשון היה בשני שלבים. לא כמו חורבן בית שני. חורבן בית שני היה בבת אחת. חורבן בית ראשון היה בשני שלבים. 11 שנה לפני החורבן היה גלות יחוניה, שקראו לו גם יהויכין. הוא היה אח של צדקיהו, יהויכין, והמלך הגלה את מי? לא החריב את ירושלים, הוא הגלה את החרש והמסגר, שלפי הפשט, מה הכוונה החרש והמסגר? אלה שמכינים את הנשק. החרש והמסגר, הם מכינים כלי נשק. אם אתה מגלה את אלה שמכינים את כלי הנשק, אז אתה יודע שלא ימרדו בך, כי אין להם כלי נשק. זו שיטה מאוד ידועה. גם הפלישתים עשו את זה. הפלישתים, כתוב בנביא, שלא היה מי שידע ללטוש ברזל. לא היה. מי שהיה צריך, היה צריך ללכת לפלישתים. כי אם אתה לא יודע להכין ברזל, איך תכין כלי נשק? מאבנים. אז זאת הייתה השיטה. לפני שמחריבים סופית, מנסים לפתור את הבעיה של ממלכת יהודה על ידי שמגלים משם את החרש ואת המסגר. חז"ל דורשים שהחרש והמסגר הם היו תמידי חכמים. מה זה חרש ומסגר? כיוון שפותחים הכל נעשים כחרשים. מסגר כיוון שסוגרים בהלכה שוב הם פותחים. זה היה השכבה העליונה של התמידי חכמים, שמילה שלהם זה מילה אחרונה. פסק שלהם זה פסק, אף אחד לא מעז להתווכח איתם. ואותם, כן, נבוכדנצר הגלה לבבל 11 שנה לפני החורבן. כעבור 11 שנה, שוב היה מרד על ידי צדקיהו, שהוא פשע במלך נבוכדנצר, והפעם נגמר לו הסבלנות, זהו. אם זה לא עזר להגלות רק את האליטה, אז גמרנו, אז גורלה של ירושלים נחרץ, ואז הגיע החורבן הסופי של ירושלים. אבל צריך להבין שמי שהיה בירושלים בזמן צדקיהו, זה היה בעיקר האנשים היותר פשוטים. אחרי שהמסגר כבר גלו יותר מ-10 שנים קודם לכן, והתיישבו בבבל. מה היה המטרה? זה היה חסד השם, למה? כי הם הקימו את התשתית הרוחנית והתורנית כדי שכשיגיעו המון העם לבבל יהיה כבר בתי כנסת, ישיבות, יהיה מערכת של חינוך שיהיה אפשר לבוא וזה. בדיוק. כי אם כולם היו גולים בבת אחת, אי אפשר היה להספיק. כן, כמו למשל, שקרה בארצות הברית. בארצות הברית הייתה בעיה, הייתה הגירה מאוד גדולה בתחילת המאה ה-20,
ולא הכינו תשתית חינוכית, לא, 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 כן, לא היה. ולכן רבים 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 איבדו את, איבדו את הדרך, איבדו אפילו את היהדות. אז תמיד צריך לדעת שיש מישהו שיכין את התשתית הרוחנית, ואלו היו החרש והמסגר, שכשהם הגיעו לבבל, הם בעצם כבר, בוא נגיד ככה, אם כולם היו גולים בבת אחת, הקושי של הגלות לא היה מאפשר להם להתעשת. אבל הם כבר גלו 10 שנים קודם, אז את הטראומה של הגלות כבר הם עברו, הם התעשתו, הקימו כבר, כן, זה מה שקורה תמיד כשיש גלות. עם ישראל, הרבה פעמים בהיסטוריה, גלה ממקום למקום, אז איך זה הולך? גולים למקום, ובשנים הראשונות, אנשים מבולבלים, לא יודעים איפה נמצאים, עד שמבינים שפה אתה צריך להיות, ואז מתחילים להשריש, לבנות, לבנות מסגרות. אז בזכות שהחרש והמסגר גלו 11 שנה קודם, דרך אגב, איפה זה מופיע? זה מופיע במגילת אסתר, נכון? איך כתוב שמה? איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי, בן יאיר, בן שימי, בן קיש, איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים, עם הגולה, אשר הוגלתה, עם יחוניה המלך יהודה. הנה דוגמה, אדם כמו מרדכי, מגדולי ישראל, מיושבי הסנהדרין, הוא גלה מירושלים, עוד לפני החורבן, הוא לא ראה את החורבן. הוא גלה לבבל, ביחד עם כל החרש והמסגר, שזה הגלות של יהויכין, יחוניה יהויכין זה אותו דבר, והם הספיקו להגיע לבבל ולהקים שמה באמת מערכת מסודרת של חינוך, וככה זה היה צדקה עשה הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל, שכשהגיעה המסה הגדולה, המסה הגדולה של המון העם, הם הגיעו כבר למקום מסודר, מקום עם ישיבות, עם בתי דין, עם מערכת חינוכית, וזה הבדל עצום, הבדל עצום. זה ידוע, מקומות שלא היה מערכת מסודרת, בדרך כלל לא החזיק מעמד שם היהדות. ו... הם לא רצו לעלות, נכון. מהבחינה הזאת הייתה עליהם ביקורת. הייתה ביקורת דווקא על החשובי העם שלא רצו לעלות. לא רצו לעלות לארץ ישראל בתקופת עזרא ונחמיה. ונכון. היה להם... היה להם טוב שמה, מה? נכון. אנחנו, אני אומר, צריך לדער, אנחנו יכולים מאוד לדון אותם. מה, למה הם לא עלו? זה לא פשוט. פה בארץ היו קשיים מאוד גדולים. לכן, צריך להבין, זה לא סתם שהם לא עלו, הם לא עלו, כי בגלל שזה... זה כמו שאנשים לא עלו מאירופה לארץ. מה היה? לא היה פה בארץ, לא היה פה כלום. היה ארץ שוממה. זאת אומרת, צריך לדון אותם מכף זכות, אבל ודאי שיש עליהם ביקורת, שהם לא עלו. הגמרא אומרת שאם הם היו עולים כולם, אז לא היה נחרב את המקדש. אם חומה היא, נמנה עליה טירת כסף. אם דלת היא, שעלו פה, קצת פה, קצת שמה, אז באמת לא היה מוצלח. אז זה החרש והמסגר שעלו לארץ, שהגיעו לבבל, כן, ויש גם נבואה בירמיהו. ירמיהו יש לו נבואת שני הדודאים, שם הוא בעצם אומר לעם ישראל, שאתם גולים לבבל, אל תחשבו שאתם הולכים לחזור מאוד מהר. כלומר, תבינו, שאתם צריכים לדאוג לעצמכם. כלומר, עם ישראל הגיע לבבל, ויכול להיות שהם חשבו, אוטוטו אנחנו חוזרים. אז חבל שנפרק את המזוודות, חבל שננסה להקים מוסדות, זה רק עניין של זמן, עד שנחזור. אומר להם ירמיהו, לא, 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 לא. בנו בתים, וניתו כרמים, תתחילו, זה לא הולך להיות, אתם, בוא נגיד, רוב הסיכויים שאתם לא תראו כבר את הגאולה, אולי הילדים שלכם. לכן, לכו ותקימו, תקימו שם מערכת מסודרת, תתיישבו בבבל, וזה באמת היה ליבת העם היהודי במשך מאות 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 שנים, היה בבבל. אתם יודעים, האשכנזים עד היום אומרים יקום פורקן בשבת. יקום פורקן מן שמע יחינה וחיסדה ורחה מעריכה מזון רוויחה. יש ברכה כמו מי שברך, בשבת לפני מוסף. מה אומרים שמה? לרי שקלה ולרי שגלבטה, ולכל החכמים, די בארד ישראל ודי בבבל. עדיין אומרים די בבבל, איזה בבל, מה בבל, מה יש בבבל? עד היום נשאר את אותו נוסח שהיה אז, לפני 1,000 שנה, יותר מ-1,000 שנה, שהמרכז היהודי היה בבבל. וזה בזכות התשתית שהקימו באמת, החרש והמסגר, שהם הקימו תשתית רוחנית ותורנית במדינת בבל,
בגלל שהם הבינו, אנחנו לא יכולים רק לחשוב כל הזמן מתי אנחנו חוזרים. זה תמיד השאלה. אנשים שכל הזמן חושבים, אוטוטו משיח מגיע נגיד, אז אין להם מוטיבציה לעשות שום דבר, כי אוטוטו כבר הכל התפרק. אז מצד אחד אנחנו מאמינים שכל יום יכול לבוא משיח, מצד שני אנחנו צריכים להבין, להכין את עצמנו גם למצב שלא. אז תמיד זה השאלה, כן? גלו לאיזה מקום, אז האם אנחנו מקווים שדי, כבר זהו, אנחנו נחזור לארץ ישראל, או שלא? זה תמיד השאלה. אז זה יש דרך אחד, מה הכוונה שהקדוש ברוך הוא עשה צדקה עם עם ישראל, שהוא הקדים את, הוא הקדים את הגלות לפני הגלות האחרונה. הוא אמר שהקדים שתי שנים לבין נושנתם. מה זה גימטריה ונושנתם? כמה? אז הגימטריה של נושנתם זה 852. אז בעצם היה צריך להיות שאחרי 852 שנה מכניסת עם ישראל לארץ ישראל, מיהושע, זה היה סף הסבלנות. אחרי 852 שנה, זהו, נגמר. עם ישראל צריך לצאת מארץ ישראל וצריך לקבל את הפורענות. ואם באמת הקדוש ברוך הוא היה מחכה עד שיעברו סך השנים הללו, המכה הייתה מכה שלא היינו יכולים להתרפא ממנה. כמו שהגמרא אומרת במסכת יבמות, שהקדוש ברוך הוא נותן לגויים מכה סופית. כשהוא נותן את המכה, גמרנו. עם ישראל הוא מקבל מכות בלי סוף, אבל אף פעם זה לא מכה עד הסוף, כן? בשואה אנשים חשבו, השואה התפיסה הייתה, זהו, זה המכה, זהו, לא, אי אפשר. אנחנו לא נוכל לקום מהדבר הזה, ועובדה, עובדה שקמו ועוד איך קמו. אז לכן עם ישראל תמיד מקבל מכות נוראות ואיומות, השם ישמור, אבל בסוף הוא קם. בלי, בצורה לא מוסברת, הוא קם עוד פעם. אז אם אבל היה נמלה סך השנים, אז המכה הייתה מכה סופית. ואז לא היה אפשר להתרפא מזה, כמו שכתוב, ישמת ישמדון, אבל זה שגלו שנתיים קודם, זה אומר שעוד היה פתח תקווה. מהרה דמרי אלמה, כמו שאמרנו, זה 852 שנה, אבל הוא לא חיכה שיעבור המהרה, אלא הוא יגלה אותם קצת קודם. קצת קודם כדי שלא תהיה, כדי שתהיה תקומה. ידוע, יש כל מיני כאלה אומרים ש... אם למשל, אם משה רבנו היה בונה את בית המקדש, אז הוא לא היה שייך שהוא יחרב, ואז עם ישראל היה משלם את המחיר והנחרב עם ישראל סופית. לכן תמיד החשבון הוא שלא יהיה מצב של חורבן סופי. שישאר משהו, ישאר איזשהו נצר משורשיו שיכול לעלות עוד פעם. כל פעם שעם ישראל עבר איזה משהו, תמיד הוא צמח מצד השני. תמיד זה קרה. פה הייתה השמדה, אז פה צמח. פה הייתה השמדה, פה צמח. ככה זה תמיד הטבע של עם ישראל. וזה בזכות שהקדוש ברוך הוא לא מחכה לרגע האחרון. לעומת זאת, אצל הגויים, כמו שדיברנו מקודם, אותם גויים, גמרנו, אין את האומה הקדמונית הזאת, אין את מצרים הקדמונה, הקדומה, אין את רומא, אין כבר את הדברים האלו, כי הם הגיעו למצב של מילוי שאה, עד שהם ירדו מבמת ההיסטוריה סופית. עם ישראל תמיד יש, נצח ישראל לא ישקר, שנזכה לבשורות טובות.